אז שלום שוב למפגש השני לשבוע הזה של עיניים על עזה. המפגשים שלנו כאמור מטרתם היא לשמור את המיקוד שלנו ותשומת הלב על מלחמת ההשמדה בעזה, אבל אנחנו גם מעוניינות לבחון את ההקשרים הרחבים יותר ואת המנגנונים העמוקים של דה-הומניזציה ושליטה שמאפשרים את הזוועה לה אנחנו עדות בעזה. והיום אנחנו נתמקד באספקט אחד כזה. האורחת שלנו היא עונג בן דרור, רכזת פרויקטים במחלקת כלואים ברופאים לזכויות אדם, והיא תדבר איתנו על מניעת טיפול רפואי מאסירים פלסטינים ככלי ענישה. אז תודה לך עונג שהצטרפת אלינו היום. תודה שהזמנתם. אמ, אז באמת, אני חושבת שחשוב להתחיל בלהגיד שמניעת הטיפול הרפואי בבתי כלא זה לא איזשהו מחדל שקורה, אלא ממש מדיניות רשמית שהשר איתמר בן גביר עוד ניסה לקדם עוד לפני ה-7 באוקטובר דרך הצעות חוק שונות. אבל מה שקרה זה 7 באוקטובר הוא מצא דלת פתוחה ליישם את המדיניות הזאת בלי שום פיקוח, בלי שום תשאול, ללא בתי המשפט, לא הכנסת, לא שב"ס ולא מערכת הבריאות הציבורית. אז מה זה אומר בפועל מניעת טיפול רפואי? זה אומר שבמשך חודשים רבים מתחילת המלחמה, כל הטיפול מחוץ לשב"ס הופסק. זאת אומרת, הפניה להדמיות ויציאה להדמיות, לרופאים מומחים, לניתוחים, לטיפולים מצילי חיים כמו כימותרפיה לחולי סרטן, הכל הופסק. בנוסף לזה גם עצרו את הטיפול התרופתי לחולים כרוניים בשב"ס. גישה למרפאות בתוך בתי הכלא כמעט ולא קיימת כבר קרוב לכמעט שנתיים. והמשמעות היא שמישהו שפצוע או עם מחלה כרונית אין מעקב, אין טיפול של רופאים מומחים, ושב"ס מפנה כיום רק, וגם זה לקח זמן, רק במקרים קריטיים ולא בכולם, ובהרבה מקרים באיחור רב. התוצאה היא שעשרות פלסטינים מתו בבתי כלא כתוצאה מהזנחה רפואית, כאשר טיפול רפואי הולם היה משאיר אותם בחיים. ולמעשה היום אנשים שמבקשים לראות רופא בבתי הכלא כמעט שלא פוגשים רופא, אלא אם כן יש התערבות חיצונית כמו רופאים לזכויות אדם. מעבר לזה חשוב לציין שהמניעת טיפול רפואי היא מגיעה בתוך באמת היא חלק מהמדיניות הרשמית שכוללת תנאים מזעזעים ששב"ס מיישם בבתי הכלא כחלק מהמדיניות של השר, שזה צפיפות מטורפת, חוסר בהיגיינה ומוצרי היגיינה והרעבה. זה מוביל לכך שכל פלסטיני בבתי הכלא חשוף למחלות זיהומיות ומדבקות כמו מחלת עור, והמגפה של סקאביאס כבר משתוללת כבר יותר משנה בבתי כלא, אלפים נדבקו בה והרבה פיתחו מחלות נוספות ודלקות בעור, וזה עוד מלבד זה שהם סובלים מגירוד נוראי במשך יותר משנה בלי לקבל טיפול שיפסיק את הסבל הזה. באמת למרות פניות חוזרות ונשנות בכל מיני דרכים, גם באמצעות עתירות, הגרדת ממשיכה להתפשט, ופשוט שב"ס נמנע מלספק טיפול רפואי כדי למגר את המחלה ואת ההתפשטות ההמונית. מה שזה בפועל זה הפך להיות כלי עינוי. זאת אומרת שבעצם רופאי שב"ס הם חלק מהמדיניות הזאת הרשמית נגד אסירים פלסטינים, מדיניות של עינויים וענישה, והם לוקחים את החלק הם עושים את זה באמצעות טיפול רפואי. דוגמה נוספת שראינו לאיך זה משפיע, התנאים בנוסף למניעת טיפול רפואי, זה בדוגמה של מחלה מדבקת, מחלת מעיים שהתפשטה באחד מבתי הכלא, שכתוצאה ממנה עשרות פלסטינים כולל קטינים סבלו במשך
שבועות משלשולים, כאבי בטן והקאות ממושכות, בלי שקיבלו טיפול. חלק מהם הגיעו תוך חודש למשקל של 40 קילו, תוך שהם מאבדים עשרות קילוגרמים גם מההרעבה, כתוצאה מההרעבה, וגם כתוצאה מהמחלה במערכת העיכול שלא טופלה. כתוצאה מהמחלה הזאת גם נער בן 17, אולי שמעתם עליו, וליד אחמד, מת בכלא מג'ידו. הוא היה חולה באותה מחלה, הוא הגיע למצב של תת תזונה חמור ביותר, והוא אחרי שבמשך חודשים הוא התלונן על תחושת רעב, שלשולים ויובש, אבל ללא מענה, ועד שהוא מת. וחשוב להגיד שבאמת שיטת העינוי הזאת של מניעת טיפול רפואי זה לא רק אמירה, יש לה ממש השלכות חמורות בשטח, של חולים שנגרם להם נזק בלתי הפיך. יש לנו מקרים של מטופלים שסובלים מכל מיני נזקים בלתי הפיכים, כולל עד שיתוק, שהתחיל מגרדת ומחשיפה למחלות נוספות. ובנוסף לזה באמת עשרות אסירים ועצורים פלסטינים מתו כתוצאה מהיעדר טיפול. אפשר לפתוח לשאלות ולהעמיק דרכם. בסדר גמור, אז תודה על התיאורים באמת מזעזעים האלו. אנחנו נפגשנו, סיפרתי לך, עם ריהאם נאסר שסיפרה לנו על התנאים המזעזעים, אבל באמת לא יכלה לספק את האינפורמציה הקשה שאת מעבירה לנו, ויש כבר די הרבה שאלות כאן בצ'אט. אז השאלה הראשונה היא בנוגע לזהות של האסירים שזוכים לטיפול המחריד הזה, או אי הטיפול. אסירים ביטחוניים, פליליים, עצורים, מעצר מנהלי. אז אנחנו מדברות על עצורים פלסטינים שמוגדרים ביטחוניים, בין אם הם פלסטינים מהגדה, מעזה או מ-48, ובאמת אפשר לראות שלפליליים המדיניות הזאת לא קורית. זאת אומרת, פליליים כן יכולים עדיין, אפשר להגיד שהמערך הרפואי בשב"ס יש בו הרבה בעיות עוד גם לפני 7 באוקטובר, וגם פליליים גם לפני וגם אחרי זוכים, אפשר להגיד, לטיפול בעייתי וחסר, אבל לא בצורה הזאת. זאת אומרת, נגיד, כשאסירים פלסטינים שמוגדרים כביטחוניים פשוט לא יכלו לגשת למרפאות, לא יכלו לצאת לבתי חולים, להדמיות, לא קיבלו תרופות, האסירים פליליים כן קיבלו. אז ראינו את ההבדל בין שתי האוכלוסיות. יש כאן שאלות רבות שנוגעות לעבודה אל מול רופאי השב"ס, לתפקיד רופאי השב"ס, לאפשרות לשלול את הרישיונות של רופאי שב"ס שמפרים בבירור את האתיקה הרפואית. מה השאלה? איך, אני לא יודעת אם יש לכם אינטראקציה עם רופאי השב"ס, האם יש איזה שהן סנקציות שאפשר דרך ההסתדרות הרפואית להפעיל עליהם, איזה סוג של תגובות, רציונליזציות, איך העבודה מולם בכלל. אז חשוב להגיד שרופאי שב"ס, אנחנו מתכתבים איתם על בסיס יומיומי בנוגע למקרים פרטניים, וגם מבקשים מענה על מקרים, על עניינים עקרוניים. הם טוענים שאין שום דבר, והם למרות הרבה, באמת מאות, אלפי עדויות של מקרים פרטניים של חולים ושל באמת מחלות ומגפות שהתפרצו, והם גם לא רק שהם רופאי שב"ס מגובים
על ידי ההסתדרות הרפואית בישראל וגם משרד הבריאות. גם מול הרי ההסתדרות הרפואית שלחנו הרבה מאוד תכתובות ב-22 חודשים, כמעט 22 חודשים האחרונים, ובכל פעם היה גיבוי מלא, למרות, שוב, עדויות להפרות אתיות ומקצועיות רפואיות של רופא שב"ס, ועדיין היה גיבוי מלא של הרי. הרי אפילו קורא למטופלים מחבלים, בתי חולים, מאוקטובר 2023 היו בתי חולים שסירבו לקבל ולאשפז מטופלים פלסטינים שמגיעים מבתי כלא ומחנות המעצר, ובבתי חולים שקיבלו, ועדיין זה קורה עוד היום, הרבה פעמים אנחנו רואות שמשחררים אותם הרבה יותר מוקדם ממה שצריך, למרות שזה מטופלים מורכבים שזקוקים גם לאשפוז ממושך. ואני רק אגיד שבעצם כל אסיר פלסטיני שנמצא כיום בכלא, גם אם הוא מגיע בריא, הוא חשוף למחלות, הוא למעשה נהפך להיות חולה. שלא לדבר על מישהו שמגיע לדוגמה עם פציעה, או עם מחלה כבר. אבל בגדול הם מגיעים למקום שהופך אותם לחולים, ושבעצם שם אותם בסכנה ממשית לחייהם, עבור כל אסיר פלסטיני בבתי הכלא. זה ממש מחריד ונורא לשמוע. יש כאן שאלה לגבי קולות מתנגדים, האם יש במערכת הרפואית בשב"ס או בהרי רופאים שמתנגדים ליישום המדיניות הזו, ויש אפשרות אולי לטפח קולות כאלו, התנגדות כזו? בין רופאי שב"ס אנחנו לא ראינו שום קול מתנגד. יש את הנאמנות הכפולה, שזה בעצם נאמנות למערכת, והמערך הרפואי בשב"ס הם יותר, בואו נגיד, הם יותר סוערים מאשר רופאים. בהרי אנחנו יודעות כן על כמה רופאים שמנסים מבפנים, עדיין אני חושבת שמי שמובילים את הרי הם תומכים במדיניות שב"ס. ובחזרה גם לשאלה הקודמת, מופעל לחץ בינלאומי על הרי, במיוחד אפשר להגיד סביב הנושא של אסירים פלסטינים, כי, ואולי חלקכם גם ראיתם את ה-British Medical Association, עם ההחלטה שהתקבלה במועצה. אז הרי מלבד זה שהיא לא מתנגדת להרס השיטתי של מערכת הבריאות בעזה, ולא מביעה סולידריות עם המעצר השיטתי של רופאים פלסטינים מעזה, הם גם, אפשר להגיד, לגבי אסירים פלסטינים, הם גם לא יכולים להגיד שהם לא ידעו, כי זה מה שהם טוענים בחלק מהמקרים, שהם לא ידעו שאין סיוע או דברים בסגנון הזה. בנוגע לבתי הכלא, יש לנו לא מעט תגובות שלהם על תיאור ועדויות של המצב בכלא, והתמיכה שלהם בהפרות ובמצב הנוראי הזה. יש כאן כמה שאלות בנוגע למספרי האסירים או העצורים, אם יש לכם נתונים מספריים שאתם יכולים לפרסם, נתונים מסודרים, וגם שאלה בנוגע לקטינים שעצורים, מה המספרים של קטינים, אם ידוע, והאם היחס הרפואי אליהם הוא אחר? אז לגבי המספרים, הערכה היא כיום שיש בסביבות 14,000, שזה, אם נשווה לקיץ 2023, זה היה אז 6,000. אז זה יותר מכפול, ויש גם, יש בסביבות בין 10,000 ל-12,000 בבתי כלא,
ויש עוד במחנות המעצר, מחנות צבאיים. את המספר המדויק קשה לדעת במחנות הצבאיים, כי ישראל לא מספקת את המידע הזה באופן קבוע, לפעמים כתגובה לעתירות שונות שאנחנו וארגונים אחרים עושים. לגבי קטינים, אנחנו לא ראינו שום יחס אחר. כן. ולגבי המספר שלהם, אין לנו את המספר של הקטינים, לצערנו. וגם אין את המספר, אנחנו מנסים להשיג כבר הרבה זמן את המספר של האסירים והעצורים הפלסטינים שמתו בבתי כלא במחנות צבאיים, ואנחנו נתקלים בהרבה מאוד קשיים. האם האסירים הפלסטינים המוגדרים ביטחוניים מוחזקים במתקנים נפרדים? כן. כן, יש מספר בתי כלא שיש אגפים שונים, גם של מה שנקרא ביטחוניים וגם של פליליים, אבל יש בתי כלא שמוחזקים בהם רק אסירים פלסטינים שמוגדרים ביטחוניים. ולרופאים מרופאים לזכויות אדם מותרת גישה? כלומר, מכניסים אתכם? או הזכרת שהיו שינויים בעקבות התערבויות של רופאים לזכויות אדם? איזה סוג של התערבויות אתם יכולים לבצע ומתי זה קורה? אז אנחנו, הגישה בכללי, הגישה היחידה לעצורים ואסירים פלסטינים מאז תחילת המלחמה ועד היום זה באמצעות עורכי דין שמבקרים, שגם על זה יש הרבה בעיות. עצורים מעזה לרוב מנועים ממפגש עם עורך דין למשך תקופות ממושכות, וגם עצורים מהגדה יכולים להטיל את האיסור, וגם כשאין, אז בתי הכלא הרבה פעמים, למרות שנקבע כבר ביקור, אז הם מבטלים את הביקור, ויכול לקחת חודשים עד שנבקר מישהו, אבל אנחנו בגדול, הקשר שלנו הוא דרך עורכי דין, ועכשיו לראשונה אושר לנו להכניס רופאה, לבקר מישהו שככל הנראה סובל משיתוק בעקבות זיהום שהתפתח מגרדת. מה הנימוקים לאישור המסוים הזה? כלומר, האם ניתנות איזשהן הצדקות מיוחדות לאישור או סירוב, או שזה שרירותי לחלוטין? לא שיש לנו גישה אליהם. יש כאן שאלות רבות לגבי העתירות לבג"ץ, איזה סוג של סעדים ניתנים, או אם לא ניתנים, מה הנימוקים לכך? אז נגיד, יש את העתירה שאנחנו גם שותפות אליה, שמובילה האגודה לזכויות האזרח, על האפשרות של הצלב האדום להיכנס לבתי הכלא. לצלב האדום אמורה להיות גישה, זה חלק גם מאמנות שישראל חתומה עליהם, וזה משהו שהיה עד אוקטובר 2023, ושב"ס החליטו שלא לאפשר לצלב האדום להיכנס. ומה שקורה זה שבית המשפט אין ניסיון להתמודד עם האי חוקיות של זה, או להתכחש, אפשר להגיד יותר נכון להתכחש לאי חוקיות של זה, אבל עדיין כבר ניתנו 18 דחיות למדינה בעתירה הזאת. פשוט דחייה אחרי דחייה אחרי דחייה. אפשר להגיד, גם אנחנו עתרנו על הסקאביאס, וזו הייתה עבודה מאוד ארוכה, אספנו מאות עדויות, אנחנו וגם עורכי דין נוספים וארגונים, ומה שקרה בעקבות העתירה הזאת זה ששב"ס אחרי חודשים שמתחילת התפרצות המחלה, כתב איזשהו מתווה, ואנחנו ביקשנו שהעתירה תעמוד כדי לראות ששב"ס מיישם את המתווה הזה. בית המשפט רצה לדחות את העתירה,
המתווה לא יושם. אז פנינו שוב בעתירה נוספת, אחרי איסוף נוסף של עדויות ותצהירים, ועדיין, גם כשזה קורה, עדיין המתווה לא מיושם, עדיין יש מאות של חולים. ויש עוד הרבה דוגמאות על אפילו פרשנויות שבית המשפט נותן, שמגבות את המדיניות הזאת. עונג זה דברים שנורא קשה לשמוע אותם, ממש עדויות מחרידות. הזמן שלנו תם, אני מודה לך מאוד שהגעת לשוחח איתנו, ומחר אנחנו ניפגש כאן שוב בשעה 2. הדוברת שלנו תהיה אורלי נוי משיחה מקומית שתדבר על סיקור רצח עם. להתראות, תודה שוב. תודה עונג.